Жанна Юханова, мандапет Хагяна Атурая. Улеха джумат диен, джотр диен, атлан арх мухабе, ман атрат джерман, кат ина алейму алейматет, атурает джерман, кат ина леха чезлан, заехил ахайума, аман мудал. Адия, бдрайван шлама алчулохун. Раба пшена тиетун, ал айнан тиетун. Раба Бахдаева, Бихзетох, Ашарахла Ман Майя, Пакет Мадыгянах от Маниват, Мутниша от Лохун, Удахи Хазьелах от Урайт Руси. Шлама Алейху Нишмикет и Майят Бейохан Мухудро от Ройцу, Диале Муту Бимасхайту Дурифи, واحنا عطينا هركة اخجودو لشان حزينة اوثرو يا هركة مشك قعودي مشك كتي اوف الحنطة وديل فينا مني وهي الناس تجمل في تشيك ميجا بينا والادي ما غالب فسحينا بقاتلان دوتينا الهركة وكتنا غالب فسحوية تكيبان سلدوينا هركة حشك مو يوم حريني وكبينا شلومة لاوثرو يكل بهركة بورميا وببريثة كولا שלום לכם, אני שמי רובינה לאצ'ין, אני וכמן חוידת עטורייד עליימת ועליימת יורופ מסעייתה, ויוחגו חובה פסטיבל גאורמיה, רבה את הניקרה בית עטורייד רוסיה, ספיוחגה ובייך כפשיך לי כולי עטורייד, ורבה חמל ורבה את הנחובה ויקרה חלכו, בסים רבה. בסים רבה. בסים תא. שלום לכם, שלום עליכו, אישמי אחיק אגנינס, אני ממדיתו דאוסבורג מאלמניה, כאן עודו הרכבו עטרד רוסיה, אורמיה, וכאן רלב פסיחוי עמה עליהם לכולנה, הוכה קודרינה יוטמינה עמה עליהם את הרכב, וכדין עמה חוזינה עליהם עודו עטרד הרכב רוסיה, ודובנו לשלום אלו עמה כולה, ותאודי כולכו. בסימה רבה עזיזה, אתלן איקרה ושוהרה מנג'ולוכון. בסימת הרבה. תודי סייקי. תודי, אין לכם. ביי, דרימו שלמה על צ'ולה. שלמה, שלמה לכם, שלמה. שלמה. בני עומדן מוכבה. אכנן. עדיה בשווקח כתוכו משנה מן מתת אורמי בטרת רוסיה הלחג'ה החיטה הלדשי תחיטה פקדון תימון צ'סלן ג'ודה המתת דיין ברכתה שעברתה למחדני עלימו עלימתת קטיינה לך עדיה פושו משנה הלחג'ה החיטה עמוכון איבא מיקרן תוכון ומגבן תוכון ז'אנה יוחנה ומן מתת אורמי בטרת רוסיה פושו משנה שנה איך האופשי